וקראת לשבת עונג. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בניי חביביי, יש לי יום בשבוע לתת לכם, יום שבת, יום מנוחה, לא רק לנוח בו, וקראת לשבת עונג. שאלו חכמנו, איך מענגים את השבת? איך? אדם מצווה לאכול בשבת שלוש סעודות. בלילה, סעודה ראשונה, סעודה שנייה בבוקר, וסעודה שלישית. חובה לאכול אוכל ביום שבת, ולא רק שזה נקרא עונג שבת האוכל. אמרו חכמנו, כל המקיים שלוש סעודות בשבת, מה הוא מקבל? הוא ניצול? הוא ניצול משלוש פורענויות. שלוש דברים קשים, קשים ביותר שיש, שכולם מפחדים מזה. הוא מוגן. מה הדברים? דבר ראשון, מחבלו של משיח. דינו של גיהנום, ומלחמת גוג ומגוג. דבר ראשון, חבלו של משיח. מה פירוש חבלו של משיח? אמרו חכמנו, כשיגיע דור של משיח, לפני הגאולה, יהיה הרבה צרות, יהיה הרבה איסורים. כמו האיסורים שהאישה מרגישה בצירי לידה. איך זה נקרא? חבלי לידה. חבלי לידה, משהו בחבל קשור לטבור. זה איסורים גדולים לפני שאישה יולדת. אמרו חכמנו, אישה בלידה, איבריה מתפרקים. כל האיברים שלה שבגוף מתפרקים מהמאמץ הגדול, עד כדי כך ש98% בשמיים כמעט אישה אין לה סיכוי לחיות, אבל סייעתא דשמיא, כשם עוזר לה. בלידה הקדוש ברוך הוא נמצא מטפל באישה הזאת. בלידה לומדים פסוק על רחל אמנו, ויפתח השם את רחמה. הקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא בחדר לידה. ויפתח השם את רחמה. לכן רחם מלשון רחם, ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור. חבלו של משיח זה מצב קשה מצד כל הדברים, האיסורים והאמונה והניסיונות והקושי שיש. אדם אוכל שלוש סעודות, ניצול מחבלו של משיח. יש דבר כזה גדול בעולם? סגולה נפלאה. דבר שני, ניצול מדינות של גיהנום. רק לשמוע מה זה גיהנום, מה המקום שהנשמה סובלת, מה המקום שאמרו חכמנו שיש בשמיים חיות, אופני הקודש, הם מזיעים מתוך פחד שלראות הקדוש ברוך הוא נוטף מהם זיעה חמה. זה נקרא נהר דינור, נהר דינור או דינור, נור זה אש.
דינו של גיהנום. איזה פחד זה. איזה פחד זה. ומי שאוכל שלוש סעודות, ניצול גם מדינו של גיהנום. ודבר שלישי, ככה כתוב בגמרא, ניצול ממלחמת גוג ומגוג. זה כנראה המלחמה האחרונה לקראת הגאולה המושלמת, וזה עם בעיות. מלחמה קצת, כולם בפניקה, בפחד. חדר אטום, מה לא עושים? וכאן, וקראת לשבת עונג. תענג את השבת באכילה, בשתייה, מה אתה מקבל? עולם שלם. ולמה זה? מה מונח בדברים האלה? שלוש סעודות, יש לנו שלושה אבות. שלושה אבות. אברהם, יצחק ויעקב. שלוש סעודות. שלושה אבות. יש פה טיפה הגבלה, משהו מגביל בין הסעודה שיהודי אוכל ומתחבר לכאלה אורות עליונים. ולמה זה? מה? סתם לאכול ולקבל כזה מין שפע עליון? צריך להקדים מקדמה אחת. עם ישראל, בכל הדורות, אנחנו, יש לנו תפקיד, יש לנו תפקיד גדול, משימה, והיא, היות ואנחנו קשורים לאדם הראשון, כל מה שאדם הראשון עשה, מה שאדם הראשון עשה, אנחנו, הבנים שקשורים לנשמה הגדולה הזאת, צריכים להמשיך. משהו קלקל, צריכים מתקן. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, אמר לו, בני, תראה איזה עולם יפה בראתי לכבודך. הכל. הכל מוכן ומזומן. האדם נברא בערב שבת. הוא נברא לאחר שכל הבריאה הייתה מושלמת. השמש, הירח. הפירות, העצים והפרחים. כמו חתן שמגיע לאולם, שכולם ממתינים לו, גם הצלם וגם המלצר. הנה, מגיע החתן. הכל בשבילך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם היקר. תעשה הכל, אבל אל תקלקל ותחריב את עולמי. דבר אחד, יש כאן עץ הדעת טוב ורע. מכל עץ הגן אכול תאכל. אתה יכול לאכול, מהכל בשבילך, מה שאתה רוצה. המון פירות. כל מה שתרצה יש בו. עץ אחד, אל תנגע בו. אל תנגע בו ואל תאכל ממנו. ומה קרה בסוף? בא הנחש. שהוא היה המסית, הנחש, כוח הרע בעולם, הנחש הוא קינה באדם הראשון, קינה. והוא אמר לעצמו, הוא חכמנו, רגע, אני נמצא לבד הנחש, פה יש פה אדם וחווה, חווה נראית טוב, חווה נראית אישה, שהשם ברא אותה, הבריאה הראשונה בעולם. יש לי תוכנית. מה התוכנית? שהאדם הראשון לא יישאר בעולם, הוא ימות. חווה תישאר אלמנה, ואני אהיה החתן שלה. פה הוא סתם נראה לאיפה זה מגיע, איפה מחשבות זדוניות יכולות להרחיק לכת. הנחש מתכנן נגד עולם. בורא עולם, חווה והנחש. הוא התחיל
ליצור דו שיח. איך מנסים להתקרב לשני? בבקשה, דיבור, דיבורים. דבר איתה. נו, מה את אומרת על העצים, על הכל? איזה יופי, איזה בריאה יפה. מה עם העץ הזה? לא, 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 אמרה לו חווה. קדוש ברוך הוא אמר, לא לאכול ממנו וגם לא לנגוע בו. או היא הוסיפה מילה, הקדוש ברוך הוא אמר גם, לא לנגוע בעץ הזה גם כן, אסור לאכול, היא הוסיפה. הוא ידע שהיא אמרה דבר לא מדויק, דחף אותה על העץ, לא קיבלה זרם, היא נשארה שלמה. מה את רואה? את רואה? על זה אמרו חכמינו, כל המוסיף גורע, אל תוסיף, אל תוסיף כלום. ואז, מול התורה לא קורא לך שום דבר. ותראי האישה, כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים. כבר היא נגעה בעץ, כבר יש פה קשר לדברים נגד בורא העולם, כתפה ואכלה. לא רק שהיא אכלה, גם נתנה לאדם הראשון לאכול ממנו. ואז כאן היה הפגם הראשון בעולם. עברו על ציוויו של הקדוש ברוך הוא. אכלו מדבר אחד, הכל מותר, רק זה אסור, וכאן נתפסו דווקא. והקדוש ברוך הוא, הנה, יורד לראות מה קורה. הוא לא בא להם בהפתעה כדי להפתיע אותם איך שהם אוכלים. לא. מתהלך בתוך הגן. רוח אלוקים מתהלכת בתוך הגן, כדי שיתכוננו. ואז הם ברחו. מה הדו-שיח המפורסם בין הבורא יתברך לאדם הראשון וחווה? מה עשיתם? ומה העונש? קודם כל, לנחש אמר לו, על גחונך תלך, תלך על הרצפה, תלך על הרצפה, ועפר תאכל כל ימי חייך. רק תאכל עפר. לך לאדמה, לך. ואהבה השית, שנאה, בינך ובין האישה ובין הזרע שלה, הוא ישופך ראש, אתה תשופנו עקב, תשופנו, הנחש שמקיש, נושף, שנאת עולם יהיה ביניכם. רצית להתקרב לחווה, להיות חתן כביכול? מה שרצית לא תקבל? מה שיש לך, לקחו ממך, היה לו שתי רגליים, כך כתוב בהתחלה, כמו אדם. החוכמה שלך הרסה אותך. איבה השית, הנחש. אל תיכנס בתחום, לא שלך. לאישה. הרבה הרבה עצבונך, בצער תלדי בנים. פתאום, היא לא הייתה מה שהייתה לפני כן. הריון? הריון, אומר, אגב, כאן מתחיל להגיד לה גם הריונות. יש עוד סיכוי לחיות, סיכוי לחיות הריון, אבל בצער. ואז, לאדם הראשון אמר לו, אכלת עץ הדעת. דע לך, איפה היית? איפה היית? ברום הפסגה, ברום המעלה, הוא ברא אותו שישאר חי לעולם, אין מוות. אכלת. כי עפר אתה, ואל עפר תשוב. אדם הראשון פגם באכילה שלו, ואז עולם חדש נוצר. תוכנית חדשה. מוות בעולם. אל עפר תשוב.
כל זה נובע מחמת שהוא אכל עץ הדעת. אנחנו, הבנים של אדם הראשון, בכל הדורות, הנשמות, שקשורות באילן העליון, מה התיקון? באכילה. באכילה שאנחנו אוכלים את זה, בצורה מושלמת, לא נגד הקדוש ברוך הוא, מתקנים את האכילה האסורה בהתחלה, ויושבים לאכול עם מוטלים ידיים, המוציא לחם מן הארץ, וברכת המזון, בזה אנחנו מתקנים את האכילה של אדם הראשון שפגם באכילה שלו. ואיזה יום מסוגל לתיקון המאכל? כל השבוע, יום שבת קודש, כיוון שהפגם היה בערב שבת, אז הוא אכל ערב שבת, יוצא מכאן. וקראת לשבת עונג, דרך אגב. המילה עונג היא אותיות נגע, אותם אותיות. אתה הופך את הנגע, נגע הרי זה נגע הצרעת, את הנגע, הדבר הנגוע, הדבר המקולקל, אתה הופך אותו מנגע לעונג. ומתי? ביום שבת. שבת וינפש. אתה יכול לתקן את המאכל הראשון יום שבת. לכן, כשאדם עובד על עצמו ויודע שמגיע שבת, שלוש סעודות שבת, אפשר על זה לוותר? אם אתה מתקן את האדם הראשון, אז ממילא מה השכר שלך? אתה מתקן. חבלו של משיח לא יהיה עליך. אדם הראשון כשלפני החטא לא היה בעש חבלו של משיח? לא. אגב, משיח ונחש אותה גימטריה. נחש 358, גם משיח, מם, שין, יות, חטא, אותו גימטריה. אתה מתקן חטא הנחש. אתה ניצול מחבלו של משיח, ממלא. דינו של גיהנום, אין, גמרנו, אתה מתקן את זה, אז אין גיהנום. ודבר שלישי, ממלחמת גוג ומגוג. כל זה בתנאי, כשאדם ניגש לשולחן בצורה נכונה, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם, וכתוב בשולחן ארוך, בסימן שין, מעניין, סימן אחד, סעיף אחד. גם נשים חייבות בסעודות שבת. למה? פשטות. היו גם כן, באותו מהלך, באותו הנץ של המן שירד, כל מה שאנחנו עושים ביום שבת קודש. ואגב, להפך, היא צריכה לדאוג, אולי שם בשלת בכוונה, היא מבשלת את המאכלים. היא מקפידה לעשות מאכלים טובים. למה? כמו שעולם, אני מתקנת את מה שחווה קלקלה. היא אכלה. היא אכלה את האסור לאכול. ואני בבית שלי מקפידה שהכל יהיה בקשרות, מאכל מושלם. אגב, שואלים שאלה, הנחש מדבר עם חווה וכו', ואדם היכן היה? אדם הראשון לא רואה, יש פה הנחש, מדבר שיחה עם חווה, משכנע אותה, למה לא תערב? מה זה? חווה מדברת בשיחה, איפה הוא היה? דרש אומר מילה אחת, ישן היה, ישן. אולי לא ראה מה שקורה. לפעמים אדם ישן, בשינה הזאת, הוא לא יודע איזה קלקול יש. לא רק שינה רגילה, יש בעיות בבית. פקח עיניים ותראה. הילדים וכו'. אדם צריך לפקוח עין, אבל בצורה יפה, בצורה יפה. שינה אחת, אדם הראשון ישן, לא שם לב, אם היה ערני, כל זה לא היה קורה. פשוט.
בכל אופן, תיקון המאכל. עיקר האדם זה המאכל, לכן, לימוד תורה זה גם בפה. איך לומדים תורה? והגית בו יומם ולילה. עיקר התיקון של אדם זה הפה שלו, המאכל שלו, אמור חכמנו. המילה מאכל, אותיות מלאך. מאכל מלאך. מכל מאכל נברא מלאך. מכל מאכל נברא מלאך. רבותיי, אנחנו פה הגענו למסקנה, קראת לה שבת עונג זה מאכל. לפי זה, נבין אולי עוד דבר, יום הכיפורים. יום כזה גדול, יום כזה נפלא. אנחנו צמים. יום הכיפורים צמים, לא אוכלים. לא אוכלים. יום שבת, אדרבה אוכלים. התשובה היא, יום הכיפורים אנו עומדים בדין לפני המלך. עומדים לפניו בדין. יום שבת, אנו מוזמנים לבית של המלך. המלך מזמין אותך. המלך אומר לך, שב בני, תסעוד, תאכל, תאכול לסרב. הפוך. יום שבת מעלתו, גם בהלכה. אוהו. מי שמחלל יום הכיפורים, דינו בקרת. מי שמחלל, קרת. מי שמחלל שבת, דינו בסקילה. שבת מעלתה גדולה מיום הכיפורים. בבא סאלי עליו השלום. היה קדוש עליון. קדוש עליון היה. היה תקופות שהוא היה צם ממוצאי שבת עד ערב שבת, כל השבוע. לא אוכל, והיה לומד, מתפלל, קם מוקדם. הנהגה מיוחרת, צדיקים עושים זיכוך. יום חמישי הגיע. חמישי שהוא צם כל השבוע. הוא בא אליו איזה רב גדול, התארח אצלו, והוא רצה שהרב הזה יאכל. ישתה משהו. והרב אמר לבבא סאלי, אני לא אשתה. לא אוכל עד שכבודו גם יאכל. הוא לא ידע שהרב נמצא בצום. הוא לא ידע. כל בני הבית נדהמו. הרב ישב ושתה איתו. הפסיק את הצום. אחרי שדברי תורה, וכמו שהרב נפרד ממנו, שאלו אותו, כבוד הרב, אתה כל השבוע נמצא בצום. עוד יום אחד, מה קרה שאכלת עכשיו? שתית. אמר, נכון, אני צריך לצום, אבל אני לא יכול לפגוע בתלמיד חכם. רב מגיע לפה ואומר שהוא יאכל וישתה איתי ביחד. מה יותר חשוב? הצום שלי או לכבד את השני? עד כדי כך. לכן יום שבת קודש זה נמצאים בשולחנו של המלך. המעלה של שבת יותר גבוהה, יותר עליונה מאשר יום הכיפורים אפילו. לכן יום הכיפורים צמים יום שבת קודש וקראת לשבת עונג. עם כזו גישה, עם מלאך כזה, מבט כזה לחיים. איך צריך להיראות שולחן שבת של יהודי? איך האמא צריכה להקטע את התפקיד שהיא עליה נושאת? היא עכשיו מתקנת במחל הזה את חווה שאכלה וקלקלה. הגמרא מספרת במסכת יומא, סיפור. הייתה אישה מעוברת, בהיריון, חודשים מתקדמים, והנה הגיע יום הכיפורים, היא צריכה לצום, צמים.
גם עוברות חייבות עצום. והנה היא ריחה איזה ריח תפשיל עלה, עלה באפה, ריח. פתאום היא רוצה לאכול, היא רוצה לאכול, היא מרגישה שהיא לא יכולה. שמאלה, ימינה, נו, פיקוח נפש, פיקוח נפש. מה עושים? הלכו לרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, רבי. אמרו לו, כבוד הרב, יש פה אישה בסכנה, רוצה לאכול בכוח. תנו לי משהו לטעום, מה עושים? אמר להם, לכו אליה, תלחשו לה באוזן, גברת היקרה, יום כיפורים היום, יום צום. הלכו אליה, לחשו לה באוזן, והיא לחשה, ונרגעה. כיפורים, אוש, לא רוצה כלום, רק תפילות, המשיכה לקרוא תהילים, פתאום נרגעה, כלום. אומרת הגמרא, עקבו אחריה, ילדה בן, בא לעולם, בן שלא אכל יום הכיפורים. עקבו אחריו, מי יצא ממנו? גדל רבי יוחנן. רבי יוחנן, בגדולי הדור, איי, איי, איי. יש פסוק, אומרת הגמרא, בטרם הצורך, בבטן ידעתיך, עוד מהבטן, אומר הנביא, ניכר מי אתה. סיפור שני בגמרא, עוד אישה, יום הכיפורים, שוב פעם, התאפתה לאכול, תתנו לי משהו לאכול, לשתות. הלכו לרבי חנינה, כבוד הרב, מה עושים לה? לכו אליה. הוא יודע שיש פה סגולה. תלחשו לה באוזן, כיפורים היום. הייתי רגע, לחשו לה כיפורים היום? אני יודע, רוצה לאכול, כיפורים היום. לא עוזר כלום. אמרו, אולי אוזן שמאל לא שומעת. אוזן ימין. גברת, יום כיפור היום. אני יודע, את רוצה לאכול? לא עזר כלום. העובר לא נרגע. נתנו לה לאכול. אכלה ונרגעה. מביא הבן לעולם. עקבו אחריו. מי יצא הילד הזה? העובר הזה? קראו לו בגמרא, שבתאי אוצר פירות. היה רשע מרושע. שקונה את כל הפירות, שם במחסנים, לא מוציא למחירה, עד שהמחיר עולה, הוא מפקיע שערים היה, רשע, גם באוכל. מתרגם יש פסוק, פסוק עליו, זורו רשעים מרחם, עוד מהרחם, שם ניכר הנשמה לזה כיוון הולכת. רואים שוב פעם, שהנושא של המאכל, זה מתחיל מהעובר, למה? מה קשור עובר לאוכל? מה עובר מרגיש? הוא מרגיש. כי האוכל שאדם אוכל אותו, זה משפיע, זה משפיע, זה משפיע. כתוב בשולחן ערוך, כך מביא הרמה. אישה שיש לה תינוק, ואין לה חלב להניק אותו. והיא נותנת את הבן שלה למינקת. למינקת אחת שהיא תניק את הבן שלה. טוב, מה הבעיה? אין לה חלב? אפשר להעביר לאישה שיש לה חלב. כתוב בהלכה, צריכה להיזהר האמא, שאותה מינקת לא תאכל מאכלים אסורים. למה? כי אם היא תניק את הבן שלה מחלב, שהיא אכלה מאכל לא כשר, זה יזיק לתינוק. אם לא בצעירותו, אז בזיקנותו. כשהוא יזקין, פתאום יזיק, מה זה יזיק לו? מה זה יזיק לו? פרוחנית, מחשבות לא נכונות, קושיות לא מתאימות. איפה זה מתחיל? מהמאכל שאכלה אותו. אמרו חכמנו, אלישע בן אבויה,
היה תנה. אגב, רבו של רבי מאיר בעל הנס, היה רב שלו. וכשהוא עבר תהפוכות החיים, והוא התקלקל, התקלקל, השם ישמור ויציל, קראו לו אחר, אחר, אדם אחר. ובדברי חכמנו נורא, התלבטו לבדוק מה השורש שהתקלקל אלישע בן אבויה. התקלקל. כתוב בירושלמי, שאימו הייתה מעוברת בו, מעוברת בו, והיא עברה ליד מקום של עבודה זרה, ושמה עשו קטורת, ריח טוב, ריח פסמים, והיא עמדה, והיא נהנתה מהריח של העבודה זרה, היא נהנתה מהריח, אותו ריח הזה, שעבר דרכה, עבר לעובר, פעפע בו, נדבק בו, כשהוא גדל, יצא לתרבות רעה. המאכל, האוכל, כל השבוע אוכל לימי החול, אנחנו אוכלים, אנשים מחפשים ויטמינים, מה לאכול אוכל יותר מתאים, אוכל בלי בעיות, בלי קולסטרול, לא יודע, הרבה דברים, טבעוני, אוכל רוחני, שישפיע ויתקן, את האוכל הראשון שקלקלנו בו, את הדעת, אוכל של שבת קודש. וקראת לשבת עונג. אז איך צריכים להתכונן למאכלים של שבת? איך צריכים לכוון? אני עכשיו מכינה אוכל. כשר. אוכל למהדרין. מקפידה אמא תקפיד. שיתלו ידיים, יברכו המוציא לחם מן הארץ, בברכת המזון, כי האוכל הזה, פעם בשבוע, הוא מתקן, את האוכל הראשון שקלקלנו, ולא רק זה, איזה סגולה, ניצל, כל הבית ניצל, מחבלו של משיח, דינו של גיהנום, מלחמת גוג ומגוג, אוכל של שבת קודש, וקראת לשבת עונג. יהי רצון שנזכה לעולם שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים.